אוקיי? היי, אני תגיד דאנס. באתי ליום גיבוש של קבוצה של מומנטום, של לילך דרור. תמיד שמעתי על כל ה-ODT הזה, וגם הפקתי כאלה, בלי לשים לב. ואף פעם לא השתתפתי באמת באחת. וזכיתי בגדול, אני חושבת שהשתתפתי ביום מדהים. שתיתי בצמא את כל הידע, את החווייתיות, את החן, את הנדיבות. תודה רבה רבה, ושיהיה בהצלחה גדולה.